כשאנחנו יוצאים לטיולים ואחד התלמידים נפגע, האחריות היא על המורה. אבל האשמה לא תמיד. למורה אין הגנה משפטית, הוא חשוף לתביעות. כל טעות של תלמיד, כל טעות שלנו, הוא נושא באחריות. ולכן המורים שופטים. הם החליטו שהם לא יצאו לטיולים ויסכנו את עצמם. וליבנו איתם. לא הייתי רוצה לקחת אחריות על 40 תלמידים כשכל אחד עושה כרצונו. אבל לא ניתן שזה יפגע בנו. ביום רביעי 14 לראשון לא מגיעים לבית הספר. אנחנו לא נגד המורים, אנחנו בעדם. אבל אנחנו גם בעדנו. ולכן אנחנו שופטים. אנחנו מבקשים ממשרד החינוך שייתן למורים תחושת ביטחון. שייתן למורים הגנה משפטית. בין כל המולת הבחירות, אנחנו נבלעים וקולנו לא נשמע. כמו כן, גם כל המורים. ילד אחד יכול לעשות הרבה. אבל הרבה ילדים יכולים לעשות המון. והמון משפיע.